ככה נכנסים היום לבת מצווה, על אופנוע. תשכחו מהבת מצוות של פעם, אם היו בכלל, ברכה מהדודה, צביטות בלחי מהסבתא, הדברים האלה כמעט נכחדו מן העולם. פעם כאילו בכל החיים בת מצווה, לא כמו יום הולדת שאפשר כאילו לחגוג כל שנה. זה יותר מיוחד מיום הולדת. ירדן עם תמיכה גבית ובעיקר פיננסית של ההורים, בהחלט השקיעה בבת מצווה. לילה שלהם לא ישנו בכלל. וקמתי נורא מוקדם בבוקר, ולקחנו אותה למספרה, וישבנו שם, וחזרנו בצהריים, וחיכינו בקוצר רוח עד שהלימוזינה תגיע. כן, כן, לימוזינה. כדי להרגיש נסיכות אמיתיות, המאזדה 3 של אבא הרי לא באמת תעשה את העבודה. הבאנו פורר ראשה ושתייה, ושמנו מוזיקה על פול ווליום, ועשינו סיבוב בהרצליה שעה. התחילו לצרוח, וזה, לא מאמינה, ירדן. הובילו אותה לתוך השטיח האדום, כמו איזה נסיכה בהוליווד, זה היה נורא מרגש. אבל היום של קלות בת המצווה מתחיל הרבה לפני הלימוזינות במכוני היופי. מה החלטנו? פרנץ' מניקיור. נעשה לך קצת קישוטים על הציפורניים? יהלומים? שם במקדשי השיער והציפורניים יש להן כימיה טובה עם המעצבים, למעשה הן מדברות איתם בשפה שאנחנו לא הצלחנו להבין. עשיתי למישהי ביקשה טוסטר. מה זה טוסטר? היית פעם טוסטר? איך מוציא טוסט? אותו דבר. אני מרים לה את כל זה למעלה, שהכל פה יהיה כמו דירוג ובייביליסט, ופה אנחנו עושים גולגול כמו שהיא ביקשה. עדן מרמת גן ובקי מהרצליה מתכוננות לאירוע הגדול בערב. בקי מפקידה את גורלה בידיים של יוסי, ידיים אמינות, כך עושה רושם. את מוכנה, בקי? כן. מה יצא? את החלק הקשה באמת אנחנו נחסוך מכם, השעות מורטות העצבים מול המראה בבית, ואז הגיע הזמן להיכנס למועדון עצמו. אם פעם המסיבה הגדולה הראשונה הייתה נשף סיום לימודי התיכון, היום הילדות לא רוצות לחכות. במקום לחיצות ידיים עייפות עם המשפחה, קבלת הפנים של טבון רותח ודובים מהקוטב. במקום עוגה קושית שאימא חותכת ומחלקת במפיות, עוגה שיורדת מהתקרה. אל תאמרו שקית הפתעות ואל תחלמו על פיתות עם חומוס, כי היום יש פונדו שוקולד. ושולחן מיצים, זה כבר בכלל פסה. היום יש בר אקטיבי, בלי אלכוהול כמובן, אבל אל תגלו את זה לילדים. יש קאט גדול עם מלא קשים, וכאילו שותים מזה, וזה כזה עושה הרגשה כזאת של גדולים. אני שומע היום דברים, אני לא ידעתי, תאמין לי, אני לא ידעתי שיש בר אקטיבי לילדים בגיל 12. האמת היא, בעוונותיי גם לא ידעתי מה זה בר אקטיבי. סיוון לימדה אותי. מה למדת? שבר אקטיבי זה איזשהו בר שיורד אל הרוקדים בתוך הבמה, כדי שחלילה הם לא יתאמצו להגיע אל הבר עצמו, אז הבר מגיע אליהם. אבא ואמא ימשיכו להיות מבולבלים, אחרי הכל להם קשה לעמוד בקצב ההתבגרות של הילדים, אז הם פשוט חותמים על הצ'קים ומעבירים את האחריות למקצוענים. זה דור שמבלה קודם כל המון מול המסך, יושב שעות מול הטלוויזיה, והוא נחשף למגוון מאוד גדול של אטרקציות. אם אנחנו לא נעמוד בקצב הזה, בעצם אנחנו נעמוד מאחור. אגב, בכל המסיבות שהיינו, הילדים רוקדים בטירוף לשירים עם שורות כמו בוא לשירותים ניתן אחד מהיר, אבל זה כבר נושא לכתבה אחרת. אחרי שעות של ריקודים, משחקים ואטרקציות, המסיבה נגמרת. אמא ואבא סופרים את הנזק בכיס שמתחיל מכ-4,000 שקלים, יכול גם בקלות לחצות את 10,000, כולל בגדים, כולל הסעות, כולל הכל. בדרך כלל, כשרואים את הילדה מאושרת, החשבון מתאזן מבחינתם. בשביל מה את עובדת? בשביל המשפחה, בשביל הילדים, לגדל אותם, לתת להם את המקסימום שאפשר, לתת להם יותר ממה שאתה קיבלת באופן טבעי. תגידו שהמחיר מוגזם, שכל העסק מוגזם, שהילדים מאבדים את תמימותם, יכול להיות שאתם צודקים. אבל מה לעשות? זה מה שהילדים רוצים. ובעסק הזה, הילדים הם אלוהים.